ברוכים הבאים ל-LTM, פירוק תרגילים בפחות מדקה. דגש על ארבע ראשי או על פושטי ערך בתרגיל המכרע. אז אני יכול לבחור או ארבע ראשי או פושטים, והמפתח הוא הברך. אז אם אני רוצה לתת דגש על עבודה של ארבע ראשי, ערך קדמי, תשימו לב, ברך נשארת מעל עקב והקימה שלי היא למעלה, כמו מעלית. אני יורד ואני עולה והברך נשארת. כמעט לא זזה במקום שלה. אם אני רוצה להעביר את המיקוד שלי למטה, לפושטים, שימו לב, הברך תזוז לאחור. בעצם ברך הולכת מלפני או מאחורי העקב, מה שנוח לכם להבין, כאילו אני דוחף משהו, ואז אני ארגיש את העבודה הרבה יותר בפושטים שלי. תבחרו בהתאם למטרה, בהתאם לצורך, תנסו, תהנו, וניפגש בסרטון הבא.